على ساحل بحر غزة العزة أوجه التحية لرجال الجهاد والمقاومة، وأخص منهم في هذا المكان الضفادع البشرية كتائب الشهيد عز الدين القسام. הם נחשבים למובחרים שבפעילי הזרוע הצבאית של חמאס. הם שם עמוק במים של עזה, פרוסים לאורך חופיה. מתאמנים ללא הפסק, ממתינים לשעת כושר. עם אמצעי לחימה תת-ימיים מתקדמים, ציוד צלילה יקר מחברות המותגים המפורסמות בתחום, מתרגלים פיגועים במתווים שונים. עזה היא כבר מזמן לא אותה עזה, וגם הים שלה הוא כבר מזמן לא אותו הים. وعلى رأسها حماس تخوض معارك على جبهات متعددة. عشرات الآلاف من أبناء القسام يعملون في الليل وفي النهار في البر وفي البحر. יש היום קומנדו ימי של החמאס, המוטיבציות שלו הן עצומות, יכול להוות פוטנציאלית איום על לא מעט מטרות בישראל, הוא יודע את זה, וככל שמקשים עליו להגיע בצורות אחרות, הים הופך לפתרון. הקומנדו הימי של חמאס מונה כיום כמה מאות בודדות של פעילים. הם המקבילה הימית של יחידת העילית המובחרת ביבשה, הנוח'בה. יש להם סקוטרים, מין מנועים המושכים את הצוללן מקדימה ומאיצים את תנועתו למרחקים גדולים יותר, מערכות נשימה משוכללות להערכת השהות מתחת למים, כלים תת-ימיים, גם בלתי מאוישים, סירות מנוע ואופנועי ים, מוקשים תת-ימיים וכן ציוד ונשק יהודי ללחימה מתחת למים. חלק נכנסו לעזה בהברחות מבחוץ, חלק מיוצרים בתוך הרצועה. אין שום ספק שהאיראנים, אני חושב שגם החיזבאללה, אולי אפילו בצורה גלויה יותר מאשר האיראנים. האיראנים נמצאים ברקע כל הזמן. אבל נראה לי שיותר אינטנסיבי זה הסיוע של החיזבאללה, שהוא בעצם גם זרוע איראנית בצורה כזו או אחרת. כן, החמאס זקוק להם. רבים מהם עשו את המעבר מהנוח'בה לקומנדו הימי, לא מעט עברו בשלב מסוים גם ביחידת המנהרות. كان هناك العديد من المجموعات التي استطعنا أن نجهزها في هذا المجال واستطعنا أن ندربهم تدريبا جيدا بحيث يستطيعون القيام بعملية نوعية من خلال البحر. نحن في وحدة الكوماندوز البحري في كتائب القسام نخضع لتدريبات شاقة جدا ولا تقل مدة التدريب اليومي عن 10 ساعات. نمارس التدريب على الغطس والبقاء في عمق البحر لفترات طويلة. סיווגם הוא מהגבוהים בחמאס, גם זהותו של מפקד הקומנדו הימי נשמרת בסוד, הוא כפוף ישירות לראש הזרוע הצבאית של חמאס, מוחמד דף, ולמספר 2 בשרשרת הפיקוד מרואן עיסא, שתחום היחידות המיוחדות חביב עליו במיוחד. אנחנו למעשה נמצאים על הגבול בין מדינת ישראל לבין רצועת עזה. אפשר לצאת מכל נקודה ברצועת עזה, או על גבי כלי שייט, או מתחת לפני הים, ולנסות לחדור את גבול מדינת ישראל, ולפגוע בחופי מדינת ישראל, באזרחי מדינת ישראל, בכלי השייט שמשייטים באזור, וגם באתרים האסטרטגיים. إننا في وحدة الضفادع البشرية في وحدة الكوماندوز البحري كتائب الشهيد عز الدين القسام نقدم اليوم أرواحنا رخيصة في سبيل الله. זו הייתה אמורה להיות מכת הפתיחה של הקומנדו הימי של חמאס ביומו הראשון של מבצע צוק איתן. פשיטה מהים לחוף זיקים על ידי 4 צוללנים מהקומנדו הימי שתכננו להרוג בכמה שיותר חיילים. בשאר אחמד היה מפקד החוליה, הנה כאן סגנו חסן אל-הינדי מצמיד חומר נפץ לטנק מרכבה. כל 4 חברי החוליה נהרגו לבסוף מירי צה"ל בעת מנוסתם לים, אבל פיגוע זיקים כבר הפך חלק מהאתוס ומורשת הקרב של הקומנדו הימי של חמאס. نقف هنا على بحر غزة ونفتتح هذا المعلم الجهادي لنخلد تلك العملية البطولية النوعية. إنها عملية زيكيم البطولية.
כמה שעות קודם לפשיטת הצוללנים על החוף בזיקים, ביומו הראשון של צוק איתן כאמור, נהרג בתקיפה מהאוויר חברם ליחידה, מוחמד שעבן, שנסע בכלי רכב בג'בליה שבצפון הרצועה. מפקד קורס בקומנדו הימי. ضفادع بشرية على أرضنا بندافع والهمة قسامية. הקומנדו הימי של חמאס איבד לאורך השנים כמה מאנשיו, אם בתקיפות של צה"ל, אם בתביעה בים או בתאונות עבודה על החוף. פעילות הקומנדו הימי אינה מתוחמת רק לים. 2 מאנשי היחידה נהרגו בעת חילוץ חבריהם מהג'יהאד האסלאמי, שנהרגו בהשמדת המנהרה חוצת הגדר בח'אן יונס בידי צה"ל לפני יותר משנה וחצי. אחד מהם, מסבח שבר, היה מפקד פלגה בקומנדו הימי, והוא שאימן את חסן אל-אינדי, סגן מפקד החוליה שביצעה את הפשיטה על חוף זיקים, אותו מחבל שהצמיד את חומר הנפץ לטנק. قد أصبح شهيدنا القائد مصباح ركنا أساسيا في وحدة الإنقاذ البحرية القسامية التي أنشئت لنجدة المجاهدين الذين يتعرضون للأخطار سواء أكان ذلك في البر أم في البحر. أن تكون الخاتمة فوق كل هذه التدريبات التي أعدوا فيها لأكثر المخاطر نوعية في تدريبات الضفادع ونحوها أن ينتقلوا في إغاثة الملهوف. ואי מלהוף אל-ארד. עדויות לפעילות חמאס בתווך הימי קיימות כבר משנת 2000. פעיליו כבר פוצצו סירות נפץ במטרה לפגוע בכלי שייט של חיל הים, ואף ביצעו חדירות דרך החוף, אך היכולת הימית הייתה אז בחיתוליה. הקומנדו הימי התגבש ליחידה מובחרת, מאורגנת ומצוידת רק במהלך העשור האחרון, תחילה הודות להכשרות ואמצעי לחימה שקיבלו ממשמרות המהפכה באיראן, אחר כך ייבאו את הידע לתוך רצועת עזה. גם מוחמד זווירי, המדען שחוסל בתוניסיה, עסק בין השאר בפיתוח יכולות ימיות לזרוע הצבאית של חמאס. כיום נחשב הקומנדו הימי אחד הכוחות המרכזיים של הזרוע הצבאית, והמשאבים המופנים אליו בהתאם. האיש הזה למשל, אברהים אל-רול, שבא לעזה מלוב בסוף שנות ה-80 כילד, וצמח להיות מפקד יחידת הקומנדו הימי של חמאס ברפיח, עד שנהרג בתאונת עבודה לפני 4 שנים, הוא אחד מעמודי התווך של היחידה. בחודש שעבר השמיד צה"ל מנהרה שנחפרה ממבנה בחוף לתוך הים בצפון רצועת עזה, במטרה לאפשר לצוללני הקומנדו הימי להסוות עצמם, עד שיגיעו לשטח שבו הם שוחים היטב מבלי להתגלות. במהלך החודש וחצי האחרון תקף צה"ל מוצבים רבים של הקומנדו הימי שהוקמו לאורך החוף, עדות לפריסה הנרחבת של אנשי הקומנדו, ולכך שלארגון אין שום כוונה לוותר על הכוח האיכותי הזה. אנחנו כל הזמן לומדים, מנסים להשיג את הצד השני, ואנחנו מצליחים די טוב בתקופה האחרונה לקצץ את היכולות של הצד השני, על מנת למנוע ממנו לממש את היכולות שלו. אני רואה את המאמץ הזה בבניין כוח שהצד השני מבצע, באימונים שהצד השני מבצע. ראינו את זה כבר בצוק איתן, זה שהם הוכיחו שיש להם יכולת מסוימת, ואנחנו רואים אותם בונים את היכולת הזאת. היום הרוחצים שאנחנו רואים כאן ונמצאים כאן בים הזה מסוכן עבורם? הם צריכים להיות מודאגים? להגיד שאיום הוא 0, זה לא יהיה נכון לומר. אנחנו לא מדברים על איזשהו קיר פיזי שבולם את המוטיבציות האלה. אני יכול לומר שיש לנו כוחות ביטחון מאוד מאוד חזקים, כוחות מודיעין מאוד מאוד מוצלחים, שיכולים להבטיח את השקט באזור הזה. אבל להגיד שלחלוטין אין סיכון, אני לא הייתי אומר.